כל האנשים שקראו לו שקרן כלל לא היו, או רובם המוחלט כלל לא היו באירוע המדובר. קוראים לאורי ברכיה, והייתי הסמל של דין לכל אורך התקופה בחברון. ראיתי את עצמי היום בסרטון שפורסם בחדשות, ולא הייתי בסרטון הקודם של מילואים לקים בחזית. ואני רוצה לומר באופן חד וברור, שכל מה שהוא אומר זה שטויות, לא קרה שום דבר כזה, והכל שקר אחד גדול. ממש רוק, הוא הרבצתי, אני רוצה, תקחו אותו כבר לכלא! הזכיר לי את הפרק של סאות' פארק עם מל גיבסון, אתה זוכר שהוא אמר לכולם, תצלבו אותי, או משהו זה לא היה. תשמע, נחמד לדבר על דיניס אסחרוף, כי הוא באמת דביל וסדיסט, אבל בואו נעזוב אותו שנייה בצד. הסיפור של שוברים שתיקה הוא לא דיניס אסחרוף, אלא זה שכל פעם שבודקים עדויות שלהם, מגלים במקרה הכי טוב הגזמה, ולרוב הפעמים זה לא ככה, ובמקרה היותר שגרתי שקרים פשוט, שבאמת אפשר להתפלץ מהם לדוגמה, זה שזה מפה נתן הוראה לחיילים שלו, אחרי שאתם יורים במישהו, תכניסו לו קנה בין השיניים, ותראו כדי לוודא הריגה. לא היה ולא נברא, וזה באמת דוגמית מאוד מאוד קטנה. האנשים האלה הם שקרנים, רמאים, נוכלים, שצריך באמת להתחיל להגיד את זה, לדבר על זה, לא מעניין דיניס אסחרוף, זה לא שם הזה קיבלנו... לא, אבל פה זה היה להשוות ולהעלות. תן להשוות ולהעלות. תשווה ותעלה. זה אפילו לא הסיפור, אני מסכים שהסיפור לא דיניס אסחרוף, ואפילו הסיפור לא שוברים שתיקה. 73 שנה מאז שעברה השואה. בשואה היו יהודים שהשמיצו גם לפני זה את העם היהודי, חלק מהם גם קיבלו כסף, הם היו אוטו-אנטישמים. הדבר המדהים הוא ש-70 שנה אחרי שקמה מדינת ישראל, ויש את הארגון המתונף הזה, הבזוי, השקרני הזה, יש לו כל כך הרבה קונים לסחורה השקרית, שכמו שפליישמן אמר, הרעילו בארות, כל הזמן משקרים. פותחים עם זה אתמול את ערוצי הטלוויזיה כדי להגן על האנשים המטונפים שמקבלים כסף גרמני. וזה מחלת הנפש הישראלית בכלל. יהודית. ושל התקשורת הישראלית לא בפרט. לא, התקשורת. משהו מאוד רקוב קורה פה. בממלכת דבר. למה רוצים את הסחורה הזאת נגד עם ישראל? אני רוצה להשוות ולהעלות. אני רוצה כן, להשוות נסיעות. ולהעלות. מה שקורה הוא שבעצם עומד פה קהל לא קטן של אנשים שבעד דיניס אסחרוף, ומה שהם אומרים בעצם זה, Forgive me, Father, because I have sinned. אנחנו מאמצים את העיקרון הקתולי. כי מה ההבדל בין אלאור לבין דין? שאלאור לא התחרט ודין התחרט. זאת אומרת שמה שהם אומרים זה שצריך לפתוח את כל בתי הסוהר, לשאול את כל האנסים, הרוצחים, הפושעים, האם אתה מתחרט, אדוני? מתחרט. מיד תהפוך לסמל. זה העיקרון המשפטי. בתנאי שאתה משמיץ את ישראל. זה המוסרי. עזוב רגע את ישראל. שימו לה, תבודדו את העיקרון המוסרי שעומד מאחורי האנשים האלה. הוא מטורף. כי הוא אומר, בעצם מה שאת אומרת, וזה אומר, אני לא אשם, הכיבוש אשם, אני הרבצתי, אז אני מודה לך. יהדות אשם, הראל, תמיד היהודים אשמים בכל קונפליט. אבל אני בכוונה לא, תראה, אין פה, יש פה מצב שבו ככה, בפרקליטות אומרים, בדקנו, הטענה שלהם אינה מתיישבת עם חומר הראיות, וגם עכשיו מראו סרטון, בא בן אדם ואומר, אני הייתי שם. דיברנו על זה כבר כמה פעמים. כן, מה היה? הדרך הפשוטה והטובה ביותר, הדרך הטובה והפשוטה ביותר, היא להביא את אותו בחור שהוא אומר, לא הרבצתי, אם ראיתי בן אדם שעומד ואומר, עברתי על החוק, קחו אותי. אני לא זוכר הודעה כזאת, כאילו, אני באמת לא זוכר הודעה כזאת. כי הוא יודע שיקבל תמיכה, אף אחד לא ידע בו. אבל זה לא משנה, עדיין. כי הוא גיבור. הוא לא חשב שיפתחו בחקירה. יקבל תמיכה. אתה יודע מה אתה טועה? אני אסביר לך איך זה התחיל. זה התחיל כמו העדויות. אני זוכר, חבר שלי הקריא עדויות בכיכר. פויר, הלך פעם. אחרי זה הוא בא ואמר לי, מסכים, אומר, תשמע, קראתי איזה עדות מפגד, משהו, אתה יודע, היה שם אנשים שהרגו חמור, תצפיתנית שירתה בחמור והיקרה עדות בשוברים שתיקה. עכשיו גם הוא בא ואמר, הוא נכנס לטרד ואמר, הרבצתי מכות, הרבצתי מכות, לידיים אני דובר, הוא לא תיאר לעצמו, הוא לא שיער, הוא לא העלה על דעתו, שיבואו החברים שלו, מהמחלקה חיילים שלו, הסמל מחלקה שלו, הממפה שלו, ויגידו, תשמע אדוני, אתה שקרן, ואז יקראו לחקירה, ושקראו לבדיקה, הפרקליטות בדקה, היא מגלה, אתה חוזר את הדבר הרגיל, אבל למה יש לזה כל כך הרבה צרכנים? למה?